הרצון הרוסי, הוא אפילו שמענו שהוא היה תלמידו המובהק של רבי זצ"ל, אבל רבי בדרך כלל לא תורה, כאילו ילדו. ואני זוכר היטב, כשאבא היה בא בהתפעלות, יש לי איזה תלמיד תימני אחד, חריף מאוד. איך שמזכירים את הרמב"ם הוא נדלק. אבל אני רוצה עוד דבר, רצון הרוסי, אתה חייב לשמוע. נאמרו פה כל כך הרבה שבחים על הרב רצון הרוסי. הוא היה צריך, הגאווה שלו הייתה כבר צריכה להזכיר שחקים. כולם כל כך משבחים אותו ומעללים אותו. ואנחנו רואים בדיוק להפך. העלבה שלו גדלה והולכת. אחת ההוכחות, הוא ויתר את הזמן שלו בשביל ירבו הנביאים כמותו בישראל, בנוסף לכל המעלות. ברשות הרב קרזן שליטה, שבא אלינו מהגולה, ברשות המנחה הנכבד, שאני מכיר אותו כבר שנים רבות, על ידי אחד מגיסאי זצ"ל, אתה זוכר, וכל פעם הוא יודע להגיד את הדברים הנכונים במקום הנכון, עד 120. ציבור יקר וקדוש. אנחנו דנים על חלוקת כתבי הקודש. רבנים יקרים, ושמעתי שיש פה גם תלמידים יקרים. אנחנו רואים כאן במספר אחד כדברי השולחן ערוך. כן. השולחן ערוך אומר, פוסק הלכה. השופטים שרצו לחלוק דבר שאין בו דין חלוקה, אבל כשהם מפסידים את שמו, חולקים. ובכתבי הקודש, דהיינו כ"ד ספרים שהם כתובים בגיליון כספר תורה שלנו, אם הם בכרך אחד, אין חולקים. אומר הרמב"ם, למה לא חולקים בכרך אחד? זה לא דין בדיני ממונות, אלא זה דין בכבוד הספרים, שהוא ביזיון לספרים לחלקם בכרך אחד. כך הוא מביא בשם הטור. אף על פי, מוסיף הרמב"ם ואומר שאם היו של אחד מותר לחתכן, כך כתוב בהגאות אושרי. זאת אומרת, אדם שיש לו את הספרים ואת כתבי הקודש, הוא לעצמו מותר לו לחתוך אותם ולחלק אותם, אבל לחלק אותם כדי לחלוק בחלוקת השותפים, זה כבר ביזיון הספר. ואם הם בשתי כריכות, אם הם שני עניינים, אין לו דינה בגוד או איגוד. שימו לב, כאן פה מזכיר השולחן ערוך, חולקים או לא חולקים. מוסיף לנו כאן בשולחן ערוך משהו חדש, מושג חדש, אין בו דינה בגוד או איגוד. אם עניין אחד, אומרים בו דינה איגוד. מקום ההלכה הזאת, תראו במספר 2, יש לנו כאן גמרא. הקטע הראשון זה במבט ג' עמוד א', הקטע השני זה שם בעמוד ב'. אז בי"ג עמוד א' אומרת הגמרא, אומרת הגמרא כך. אומרת הגמרא, אין בהם כדי לזה וכדי לזה. דבר שאין בו כדי חלוקה, רב יהודה אומר, אית דינא דגודא איגוד. רב נחמן אמר, לית דינא דגודא איגוד. כן? אז מה זה גודא איגוד? אומר רש"י, מה זה בעצם היסוד של גוד או איגוד? איגוד זה תקנה, איגוד אני אקנה, או אתה תקנה או אני אקנה. אומר רש"י כך, זה שרוצה לחלוק אומר לזה שאינו רוצה לחלוק, או קוץ לי דמים וקנה לך חלקים, או אני אתן דמים ואתן לך בחלקך, שיהיה אפשי בשותפותך. אני לא רוצה להיות שותף איתך, אז אחד מהשתיים, או הכל שלי או הכל שלך, ולשלם כסף.
זה לזה. רב נחמן אומר לקדינה, שזה יכול לומר, לא שלך יקנה ולא שלי ימכור, אלא שותפי יהיה בה. לפי רב נחמן הוא חייב להמשיך להיות איתו שותף עד 120 שנה. אין לו ברירה. כך לפי דעת רב נחמן. אבל רבי לא אומר איתי דינא דגודא. אומרת הגמרא בעמוד ב', זה ההמשך, אמר לי אביי לרב יוסף, הדי רב יהודה, רב יהודה שאומר שיש דין של גודו יגוד, דשמואלי. אותה הלכה בעצם סובר השמואל דתנן, וכתבי הקודש אף על פי ששניהם רוצים לא יחלוקו. ואמר שמואל, לא שלו אלא בכרך אחד, לחתוך כרך אחד לא, אבל בשני כריכות חולקים. כך פוסק שמואל. והיא סלק לדעתך את דינא דגודא יגוד, להגיע בכרך אחד, אפילו בשני כריכים לנו. גם בשתי כריכות, מה פתאום שאני אקח כרך אחד ספר יהושע, ואתה תיקח ספר שמואל, איך אני יכול להכריח את חברי לקחת ממנו משהו שהוא לא יקבל? זה לא חלוקה שווה, אלא בערכו חז"ל, אית דינא דגודא יגוד. אני יכול להכריח את חברי לעשות כאן מקח ומנקר, אתה קונה ממני את שמואל ספר יהושע על ידי שאתה נותן לי את ספר שמואל. וכך אומר רש"י, בשתי כריכות, כגון תורה בכרך אחד ונביאים בכרך אחד, אנחנו לקחנו ספרים אחרים, חולקים. כסר כדעת אומר רש"י, אפילו אין שניהם רוצים. ועל כורכך אין דמיהם שווים, תורה שווה יותר מתנ"ך או להפך. והיא לדינא דגודא יגוד, איך הוא כופר? זה גם אני לא אתן לך עוד אחד דמים, וגם לא אתן לך היפה שאקבל ממך דמים. בשביל שניהם, על זה מתאמץ את הגמרא. מה אומרת הגמרא בסוף? אומרת הגמרא, תלמי מרן שלמן, וששניהם רוצים. זאת אומרת, שאם יש לחלוק תורה כנגד נביאים או נביאים כנגד תורה, אין פה דין חלוקה נורמלי, כמו שחולקים שותפים, אלא צריך להגיע לנו פה לדין המיוחד של גוד או איגוד. למה? לכאורה, כיוון שאין דמיהם שווים. אבל בהמשך אומרת הגמרא, אמר המימר, הלכתה אית דינא דגודא יגוד וכולי. אחר כך שואל אותו, מה לי מלרב נחמן? האם הלכה כרב נחמן או לא? הוא אומר לו, לא שמיע לי. מה זה לא שמיע לי? לא סבירה לי. אין הלכה כרב נחמן, אלא יש דינא דגודא יגוד. שואל רב, שואלת הגמרא, והרבא בר חיננה ורב דימי בר חיננה, שני אחים, שווק לו אבוה תרתי אמר. האבא השאיר להם שתי שפחות. אחד היה לאפיה בשולה, ואחד היה להפיל חברה. אחת ידעה להרוג ולטפור, ואחת ידעה לבשל ולאפות, ואז הוא לגמרי לרבא, ורבא אמר לו, לך דינא דגודא יגוד. אז רואים שהלכה היא כן כרב נחמן, שאין דין של גודא יגוד. ואומרה שאני הטעם, ולמר מבאי לתרוויו, ולמר מבאי לתרוויו. כל אחד צריך את שלהם, הרי איך יגדלו? זה ייקח את המבשלת וזה ייקח את התופרת? שניהם צריכים גם מבשלת וגם תופרת. אז אי אפשר לכם פה, זאת אומרת, אפילו אם להלכה נפסק תמיד שכן אומרים גודא יגוד, אם יש דבר שאין בו כדי חלוקה, יכול לבוא שאתם אחד השני ולהגיד, או אתה קונה או אני קונה, או אתה קונה ואתה משלם לי דמים, או אני קונה ואני משלם לך דמים, אבל לחלוק שתי שפחות שעבודותיהן שונות, לחלוק זו כנגד זו, זה לא אומרים, אפילו אם יש דינא דגודא יגוד, זה אני לא אומר. ולכן מסקנת הגמרא היא, לכן הוא אומר, שני יתת לדבר מבאי לתרוויו מבאי לתרוויו, שואל על זה, שואלת הגמרא, והכתבי הקודש לתרוויו מבאי, גם בכתבי הקודש ככה. זה צריך תורה ולוויים, וזה צריך תורה ולוויים, ובכל אופן שמואל אומר שבשני כרכים כן חולקים.
אם נפלה להם בירושה כרך אחד של תורה וכרך אחד של לוויים, אז אחד לוקח תורה ואחד לוקח לוויים ומשלמים זה לזה את ההפרש. מה ההבדל? שתי תורה ולוויים, להבדיל את זה כמו שתי טפחות שכל אחד יש לו הלכה אחר. התורה זה משהו אחר והלוויים זה משהו אחר. אתה גמרא, תהיו גמרא, אבל אפשר לומר ששניהם רוצים, אבל אתה צודק. באמת, בין תורה ולוויים, אפילו בשני דרכים, אי אפשר לכפות אחד על השני, את החלוקה. ואפילו אם בכל מקום אני אומר, הצדילה דגוד האיגוד, אם נפלה להם ירושה שאינה ראויה לחלוקה, אומרים גוד או איגוד, אבל בשני דברים כאלו לחלוק דבר כנגד דבר שאינם שווים, זה אינם יכולים להכריח אחד את השני. עכשיו שימו לב רבותיי, מה קורה? מכריחים אותו להיות שותף. אם הם לא רוצים, הם נשארים שותפים בשני הדרכים הללו לעולם. ובשולחן ערוך, מה ראינו? שהשולחן ערוך בעצם שולח אותנו בקוף העין א', נכון? מה יש לנו בקוף העין א'? שימו לב, בשולחן ערוך במספר 4. מה הוא אומר? דבר שאין תשמישו שווה, כגון שתי שפחות, שאחת יודעת לפות ולבשל ואחת יודעת לטבות, או שני כלים שהם מלאכתם שווה, וכל אחד צריך לשניהם. אפילו אם הם שווים, אין אחד יכול לומר לחברות, טוב אתה זה ואני השני, או איתך. שכל אחד צריך לשניהם. ומה תמיד בכל דין הדגוד האיגוד? כן? נופלת שפחה אחת, ואי אפשר לחלוק אותה. מה עושים? גוד האיגוד. או אתה לוקח את השפחה ומשלם לי דמים, או אני לוקח את השפחה ומשלם לך דמים. גוד האיגוד. למה לא נגיד שמה? שניהם צריכים את השפחה. למה דווקא כשיש שתי שפחות שכל אחד עושה מלאכה נפרדת, אז אני אומר שניהם צריכים את שתי השפחות. אבל בשפחה אחת אני כן אומר גוד האיגוד. מה ההבדל? עוד יותר מזה. בואו נראה הלאה. וכן, שדה בכרם אותו הדבר. ואפילו אם יאמר לו, ממשיך השולחן ערוך ואומר, ואפילו אם יאמר לו גוד או איגוד בשניהם כאחד, אין שומעים לו. אלא אם ירצה, יאמר לו, באחד מהם גוד או איגוד, והשני יישאר בשותפות. שימו לב. אם הוא בא ואומר לו, אתה יודע מה? בסדר. שנינו צריכים את שתי השפחות, זה נכון. בוא ניקח את שתי השפחות כגוף אחד, שיש גוף אחד שהם מוקדי חלוקה, מה אומרים? גוד או איגוד, או אתה קונה או אני קונה. אז בוא, או אני קונה את שניהם, או אתה קונה את שניהם. גם זה הוא לא יכול לעשות. לא. מה הוא כן יכול לעשות? תגיד, אתה יודע מה? טוב. שפחה אחת נשאר שותפים, בשפחה השנייה, גוד או איגוד. זה הוא כן יכול להכריח אותו. על שפחה אחת, הוא יכול להכריח אותו, או לקנות או למכור, שתי שפחות יחד לו. אבל אחרי שהוא מכר לו, כבר עשו גוד או איגוד בשפחה הראשונה, אז הוא יכול לחזור לשפחה השנייה ולהגיד, בוא עכשיו, גוד או איגוד גם בשפחה השנייה. אבל לשתי השפחות, לא. וזה מביא הטור, נראה את הטור במספר 5, שהוא באמצע דבריו, מביא הטור שהרמה כותב וכתב הרמה, זה באמצע הקרקע, וכתב הרמה אפילו אם אמר לו גוד או הגוד בשניהם כאחד, אין שומעים לו. למה? שיאמר באחד מספיק לי, שהרי כל אחד תשמישו בפני עצמו. מספיק לי באחד. שהרי כל אחד תשמישו בפני עצמו. אז הוא יכול
לסכל את טענתו, גוד או איגוד את שניהם, לא. אני לא רוצה את שניהם, מספיק לי אחד. אבל הוא אומר לו, בסדר, אז אני אקנה את שניהם. או אתה או אני, לא. צריכה להיות פה אופציה שווה משניהם. או אני את שניהם, או אתה את שניהם. וזה אני לא רוצה. מספיק לי אחד, אני לא צריך את שתי השפחות. אז הפרישה באמת אומר, מה אנחנו אומרים, אבל בזה החזה הוא כן יכול, זה הרמה ממשיך ואומר, בזה החזה לעשות כודו איגוד הוא כן יכול. אז הפרישה אומר שהוא בעצם יכול לבוא אליו באיזה טענה כזאת של ממה נפשך. אבל זה רק הפרישה אומר, שם המפרשים אומרים לו, הפרישה אומר יכול לבוא אליו בטענה ממה נפשך. או אתה קונה את שתי השפחות או אני קונה את שתי השפחות. מה אתה אומר? מספיק לך אחד? קח אחד ואני אחד. בוא תבחור לך, תדעי שאתה רוצה. ואז הוא לוחץ אותו לקיר. או למכור לו את השתיים, או לחלק באמת זוג כנגד זוג. אם הוא בא לך תחיל לבוא ולחלק זוג כנגד זוג, אני אומר לא, שתיהם צריכים את שתיהם. אבל אם הוא בא להגיד לו, בוא תמכור לי את שתיהם או תקנה את שתיהם, והוא מסכל את טענתו על ידי הטענה מספיק לי באחת, אז מה נפשך? אם מספיק לך באחת, קח אחד יותר ביחד. כך אומר, אבל האנשים לא אומרים את זה, וזה לא מוסכם על שאר הפוסקים, וזה פרק גדול מאוד. הרמב"ם, שימו לב, בעמוד ב', עמוד השני, מספר 6, הרמב"ם לא אומר את לשון השולחן ערוך, שאם זה בכרך אחת לא אומרים גוד או איגוד, ובשני כרכים אומרים גוד או איגוד. הרמב"ם משמע שבשני כרכים זה חלוקה רגילה. כך כותב הרמב"ם, שימו לב, בהלכה ט', השותפים שרצו לחלוק דבר שהם נותנים חלוקה, אף על פי שהם מפסידים את שמו חולקים, ובכתבי הקודש, אף על פי שרצו לא יחלוקו, באמת דברים אמורים בכרך אחד, אבל בשתי כריכות חולקים. בעצם, בגמרא הרי כתוב שגם בשתי כריכות, אם זה נביאים, אם זה תורה ונביאים, צריך גם כן דווקא בשרצו. אפילו אם אני אומר גוד או איגוד, וזה שואל עליכם משנה, שימו לב למטה, שואל עליכם משנה את השאלה הזאת. למה הרמב"ם לא כותב שגם בשתי כריכות דווקא כשרצו? וכל מקום אני תמה על הרמב"ם, זה למה לא ביאר? האם דווקא כשרצו? כדבר פריקם לאורבטה, תגידים הרב שלמן בשרצו. אז רואים שבעצם יש פה איזה חילוק של גישה בין הרמב"ם לשולחן ערוך. בנוסף לכך, הרמב"ם גם השמיט את ההלכה של שתי שפחות, הרמב"ם לא הזכיר בכלל בהלכה. הרמב"ם השמיט את ההלכה הזאת של שתי שפחות. בואו ונראה יש לנו כאן עוד דבר בירושלמי, אבל אני חושב שאנחנו קצת בקוצר זמן, אז לכן אנחנו ניגש ליישב ולהבין את הדברים מיסודם. כן, יש לנו גמרא, שימו לב בעמוד השני, יש לנו לא מסכת תמורת הפלמית. שם במשנה כתוב, איזו מחיר כלב, אומר לחברו, הולכת לזה תחת כלב. וכן, שני שותפים שחלקו, אחד נתן 10, הכוונה 10 טלאים, ואחד 9 בכלב. 9 טלאים בכלב, שכנגד הכלב אסור,
יש אסורים, כל 10 שכנגד הכלב אסורים. ושאם הכלב, מותר. כאילו שאם הכלב הם כנגד טלאים, טלאים כנגד טלאים, אבל כל 10 שכנגד הכלב אסורים. ועל זה שואלת הגמרא למטה, 5 שורות האחרונות, השותפים שחכו וכולי, שואלת הגמרא, ליפוק חדה על דקרבא, ואנא כולו נשתו. למה כל 10 שכנגד הכלב הם אסורים? יהיה רק אחד אסור. ניקח אחד מהטלאים ולהגיד, הוא כנגד הכלב, 9 אחרים כנגד 9 הטלאים האחרים שעם הכלב. תוספות מסבירים שזה השאלה למאמר, יש ברירה. זה דעה אחת בתוספות. דעה שנייה בתוספות שכל תערובת שהתהווה לפני האיסור, אז יש ברירה לכולי עלמא. על כל פנים, רש"י מסביר, אם אנחנו נסתכל רק כמה שורות ברש"י, מחד מלאיו. טוב, מה מתרצת הגמרא? אומרת הגמרא, אף אבל יזכיר כגון דתפי דמי כלב מחד מלאיו. בכל 10 שכנגד הכלב אין אחד ששווה במחירו לכלב, כולם שווים פחות מהכלב. והי תופיינה ככלב, שתי בכולו. אז ממילא הקצת שהכלב שווה יותר מכל תלה ותלה שיש בין 10 שמולו, הקצת הזה מתחלק על כולם, כולם כנגד הקצת הזה. אני לא יכול לקחת תלה אחד ששווה פחות מהכלב ולהגיד הוא כנגד הכלב והוא שווה פחות מהכלב. אז ממילא נשאר. נראה ברש"י, שרש"י מתאר לנו, אחד מלאי אומר רש"י שאין באותם שכנגדו שום תלה ששווה דמי הכלב. דעה של דמי הכלב מעורבים בכול, כגון שאותם שכנגדו שווה כל אחד ואחד דינר, דהה הוא 10 דינרים, זה אלו שהם 10, זה שקיבל את 10 הטלאים, ואותם 9 של אמו, זאת אומרת, הכלב, זה שקיבל את הכלב עם 9 הטלאים, שווים כל אחד דינר חסר מע"מ. אז יש פה 9 טלאים שהם שווים דינר חסר מע"מ, והכלב שווה דינר פלוס 9 מילים, הרי 10 דינרים ביחד. נמצא ב9 מאותם שכנגדו מגיע מדמי הכלב. אז מה קורה פה? הכלב שווה דינר ו9 מילים. כל אלו 10 שנגדו שמקבל השותף השני, הם שווים בדיוק דינר. אז אתה לא יכול לקחת לאחד ולהגיד זה כנגד הכלב, והכלב שווה יותר. אז כל 9 דינרים מתפצלים על כל 10, ואני לא מבין למה. אז ניקח 2 טלאים, ולהגיד 2 הטלאים הם כנגד הכלב, מה שיש יותר מהטלה, הוא מצטרף כנגד 9 הטלאים האחרים. כן, ככה זה. אז אם יש ברירה, בכל הטענה יש ברירה. כשאתה לוקח כלב לפני שהם שווים זה וזה במחיר, אתה אומר זה בסדר, זה מסדר את העניין. הטלה כנגד הכלב, כל השאר זה טלה כנגד טלה ונגמר. אז תיקח, הכלב שווה יותר מטלה, קח 2 טלאים. אז 2 טלאים יעשו, אתה מציל 8 טלאים אחרים. אז בני אפור למד אצל הרב דוד סולובייצ'יק, כמו של הגריז, הרב בבריסק, הוא אמר שלמדו מסכת מורה, הוא אמר שאביו, הרב בבריסק, שאל את השאלה הזאת, ולא היה לו תירוץ. והאמת שאין תירוץ על השאלה, אני חושב. אבל מפה אנחנו לומדים, בכל אופן ללמוד מפה יסוד, אנחנו יכולים ללמוד מפה יסוד גדול. הורי ורבי, רבי שמואל רוזובסקי זצ"ל, הוא יסד יסוד. הוא אמר שהדין של גוד האיגוד זה לא מקח, זה לא מחילה. דין של גוד האיגוד זה הלכה בהלכות חלוקת שותפים. אומנם הוא אומר שיש מחלוקת בדבר, כי יש רמה, שהרמה אומר
שבגוד האיגוד, שבא וכופין על גוד האיגוד, צריך לכפות עד שיאמר רוצה אני. אם צריך שיאמר רוצה אני, סימן שזה מחר, צריך שיהיה רצון כמו בתליוי וזמי, צריך שיאמר רוצה אני, זה הוא מבין. אבל הקריאת ספר ועוד הרבה ראשונים אומרים שהיא מקובצת במבט רע, אומר שלא צריך שום דבר. ברגע, כמובן אדם גם מחצי אבן וחצי בן חורין, אז הוא שואל איך כופין את רבו, אבל הוא עובר מעשה, איך כופין את רבו, גם שם הגמרא מדברת שיש דין של גוד האיגוד, הוא אומר לא צריך לכפות. כיוון שיש הנחה של גוד האיגוד, ממילא הוא כבר לא משובד, ממילא כבר נפגע השיבוד שלו, הוא רק צריך לשלם לו את דמיו וזה הכל. איזה ממילא נפגע? אז הפשט הוא שגוד האיגוד זה הלכה בהלכות חלוקת השותפים. וכמו שאדם יכול להכריח את שותפו להתחלק, ברגע שזה אין בו כדי חלוקה, והוא אומר גוד האיגוד, אז זה צורת החלוקה. יש שוב את הרשב"א, שהרשב"א אומר בחלק א' ת' קנ"ו, אומר הרשב"א שגוד האיגוד זה תקנת חכמים. אבל השאלה היא מה תקנו חכמים? חכמים תקנו שגוד האיגוד זה חלוקת השותפים. בגמרא בבכורות אנחנו לומדים דבר גדול. אפילו אם יש ברירה להגיד שהשותף הזה קיבל את מה שנפל לו ישיר מאביו, זה גם כן. אם יש ברירה, אז הגמרא אומרת, אבי חמוד יורשים ולא לקוחות, לא צריכים להחזיר זה לזה ביובל. אז למה הכלי שכנגדו הוא נפסל? למה הכלי שכנגדו הוא נקרא מחיר כלב? הרי כל השאלה של הגמרא שניקח כלי כנגד כלב, זה למדע מה יש ברירה. אם אין ברירה, אז כל הכלאים הם כנגד הכלב. ואם יש ברירה, אז למה התלה היחיד הזה הוא כנגד הכלב? מה זה כנגד? הובא הדבר בעיקרה שהירושה נפלה לזה כלב ולזה תלה. למה צריך לפסול אפילו תלה אחד? אין הראיה מכאן, זה רב חיים מבריסק כבר אומר את זה, את היסוד הזה, שזה אי אפשר להגיד שהפשט הוא עילה, אי אפשר למפריע שכך נפל ירושה. כשנופלת ירושה כולם משותפים שווים בכל החלקים. רק בדין יורש, אם יש ברירה, הוברה לו שעל החפץ הזה הוא יורש. אבל ברור שהירושה הזאת באה כנגד הכלב, זה ברור. בירושה כזאת זה רק שזה שווה בשווה. ולכן הגמרא גם כן אומרת לגבי דמיהן שווים. אם דמיהן שווים, אפשר לחלוק. אפשר לחלוק חלוקה נורמלית. אבל אם זה נביאים וזה תורה, אפילו דמיהן שווים זה שני דברים. זה לא דבר. זה כנגד זה שאני אגיד שזאת היא הירושה, על זה הוא דין יורש. פה זה כבר יותר דומה למקח וממכר. אם זה דומה למקח וממכר, אז צריך להגיע לדין גוד האיגוד. זה היסוד של דין גוד האיגוד. זה אומנם בהלכות חלוקת השותפים, אבל זה היסוד של גוד האיגוד. ולכן גם כן, מזכיר השולחן ערוך, שאם הם שווים שני דרכים, שדמיהם שווים בשני דרכים, ודמיהם שווים עם דינה לגוד האיגוד. זה דין של גוד האיגוד. למה? למה צריך להגיע לגוד האיגוד? אמרנו על איזה חלוקה. אם דמיהם שווים, אז זה כנגד זה. אבל זה שזה נביאים וזה כתובים, זה עושה את זה כמו שני דברים, כמו בשפחה שתרוויו. אז לכן, לבוא ולומר לו, תמכור לי את הכל. לא. לוי, זה לא חפץ אחד, זה שני חפצים, זה שתי ירושות. יש ירושה תורה ויש ירושה נביאים. אתה לא יכול לקשור זה בזה. ואתה לא יכול להגיד תמכור לי את כל הירושה. לא, אנחנו צריכים, כל חפץ וחפץ זה ירושה בפני עצמה. ירושה בפני עצמה. אנחנו לא הולכים כאן לעשות מקח וממכר. אם הדין של גוד האיגוד היה דין של מקח וממכר, אז אם חז"ל תקנו שאפשר לעשות מקח וממכר כזה, להכריח לעשות מקח וממכר, אז ברור שהייתי יכול גם את שתיים. אני רוצה את כל הירושה למכור, או שאתה מוכר, או שאני מוכר, או שאתה מוכר. את כל הירושה.
וזה פקח ומנקה. אז מה זה משנה אם זה חפץ אחד או שני חפצים? אבל אם זה דין חלוקת היורשים, נשאר זה דין של חלוקת היורשים. שימו לב לעשות נקודה אחת, מה שרב חיים מביא ראיה, שחלוקת היורשים, גם למד אמר, אין ברירה, אז חז"ל אומרים שיורשים לקוחות, כן? האחים שחלקו לקוחות אלו מחזירים זה לזה ביובל. הרמב"ם כותב בהלכות יובל, מחזירים זה לזה ביובל, ואין חלוקתם מתבטלת. החלוקה הראשונה שהייתה קודם לא מתבטלת, הם נשארים באותם החלקים, מחזירים ומקבלים כל אחד את החלק שלו. למה? כי אפילו אם אין ברירה, אבל יש דין של חלוקת השותפים, זה חלוקה, זה לא מקח ומנקל גמור. אם זה היה מקח ומנקל גמור, אז ביובל מתבטל הכל. צריך לקנות מחדש, אפשר לקנות חלקים חדשים, אחד יכול להגיד אני רוצה את החלק הזה, לא. החלוקה, יש דין של חלוקת היורשים, ובחלוקת היורשים יש הגדרות, ולכן ברגע שיש ירושה של כמה דברים, אם זה שמין ממש, אז בעיקר הדין יש דין של חלוקה, זה כנגד זה, וזה בתלי כנגד כלב. אבל אם הם לא שווים ממש, אין חלוקה של זה כנגד זה. ואתה לא יכול לקחת תלה שני תלאים ולהגיד, הם כנגד הכלב, אפילו אם יש ברירה. אין דבר כזה. אם זה לא שווה, אז הכלב הוא יותר שווה, אז התשעה מעים שהוא שווה יותר מהתלה שכנגדו, זה על כולם, זה אין פה חלוקה כזאת. זה כבר גוד האיגוד. זה כבר דין של גוד האיגוד, וזה יתפרס על כל התשעה. ולכן, אם אני עובד פעם בכתבי הקודש, שני כרכים, ואני בא ואומר לו, בוא נעשה גוד האיגוד על כרך אחד, זה כן. על כל דבר בנפרד יש חלוקה. אבל להגיד על הכל, זה אתה לא יכול. זה לא כך אומרים כך. זה ירושה. בירושה על כל חפץ יש דין של ירושה בפני עצמה. בתקנת חכמים של גוד האיגוד נאמר בהלכות ירושה ובהלכות חלוקת השותפים. אז על כל חפץ אתה יכול להגיד. אז תגיד קודם על אחד, אתה יכול, על השני, אתה יכול. אם אתה בא ולהגיד על שניהם, הוא אומר לו, אפשי באחד. אני לא צריך את שניהם, אני יכול אחד, כי יש לי דין ירושה אחד, אני רוצה את האחד הזה. על השני אני לא רוצה לדבר עליו. זה היסוד. ואם זה מחלוקת אבל, יהיה בין השולחן ערוך והרמב"ם. הרמב"ם כותב מפורש דין גוד האיגוד, הוא אומר יכול לבוא אליו ולהגיד לו, נכות לי את חלקך, או קנה את חלקי. הרמב"ם סובר שזה כן דין של מקח ומנקה, זה לא דין של חלוקת היורשים, ולכן הרמב"ם כותב שעם שני כרכים, הרמב"ם לא כותב דין על גוד האיגוד. הרמב"ם כותב עם שני כרכים, חולקים. למה חולקים? בגלל שאם והם שווים, אז חולקים, אז זה דין של מקח ומנקה, שהוא דין חלוקה, שגם חלוקת השותפים זה דין של מקח ומנקה, הוא יכול לאלץ אותו למכור חלק נגד חלק. אני רוצה רק בסיום דבריי להתייחס לדבר הנורא ששמענו קודם מפי הרב רצון הרוסי על איך נקרא לזה, עליהום שעושים על שר המשפטים בגלל שהוא הכריז כאן על הבימה החשובה הזאת, הוא הכריז שעלינו להכיר את החוק העברי או החוק היהודי או חוק התורה על מדינת ישראל ועל עם ישראל. אם רוצים ככה לנגח אותו, אולי אנחנו צריכים לקרוא הקריאה, כי יש כאן בעיטה בתורת ישראל. זה לא בחוק, זה לא בחוק העברי, זה הרבה יותר מזה. יש כאן בעיטה וסלידה מתורת ישראל, אפיקורסות שאין דוגמתה. אולי אנחנו חייבים בקריאה, קריאת הבגד, אבל בקריאה גדולה ברמה באלף, קריאה באלף, אנחנו חייבים כולנו, כאיש אחד, להגיד, היום לא תהיה, בעזרת השם, המפעל הקדוש הזה, אליפות עם ישראל, הוא ינצח, הוא יוביל את הדגל בראשותו של הרב רצון הרוסי, עד שנזכה להחלת חוקי התורה בארץ ישראל הקדושה.